ובפינה שלנו, הפינה לשיפוטכם, יש לנו את הזמיר, שלום וצהריים טובים לך. שלום אבי מימון, וצהריים טובים לך ולכל המאזינים והצדיקים שלנו. אתמול התקשרנו אליך, אתה באמצע ברכת המזון. אני מעניתי, שלא תגיד שאני עושה טעויות באמצע ברכת המזון, אשתי ענתה. נכון, ענתה, וישראל אומר, איפה הזמיר? הוא באמצע אוכל עכשיו ארוחת בוקר, עכשיו שעה שלוש. אמרתי שאסור לדבר באמצע ברכת המזון או לעשות כל מיני פוזות ברכת המזון זה נטו לקדוש ברוך הוא, מה קרה? לא, אתה רואה, השתבח שמונת. היה במירון, אמי, בואי נה, איזה אורות, היה במירון, אין דברים כאלה. תאמין לי, אחרי שהתפרקתי יומיים הייתי שם ורקדתי והשתוללתי, העלית אותי לבמה, אמרתי זו, אני מת, מה אני אגיד שם? הקפצת אותי וכיצו החיית אותי מחדש. תשמע, היה חזק, היה, אני אומר לך, זה היה משהו חזק. רבי נחמן שם עשה פה מהלך שאין דברים כאלה. לא, ברוך השם, ברוך השם. וקיצלו, אתה רוצה איזה משהו קצר? לא, משהו ארוך, למה קצר? לא, להתחיל עם איזה שתיים קצרות. יאללה, נו. איך קוראים למרוקאי שהולך לנחם, אבלים, פצועים וזה? נו. צר לי. איי, איי, כן. והמרוקאי שהולך לשמח אחרים? כן. שר לי. שר לי, כמו זמיר. וקיצלו... איך קוראים לאתיופיה קוסם? לא יודע. אברהם קדאברהם. זה חזק, זה חידוש. טוב, אם נתחיל ככה בקצרות, אני יכול להביא לך איך קוראים למדריך סקי ברוסית? סקיצה. לא, מדריך סקי. כמו קובל סקי, מדריך סקי. נחמד, לא? כן. טוב, אתה רוצה משהו חזק? כן. בקיצור, איזה חייל אחד, לא עם הסתרות שסיפרתי במירון, איזה חייל אחד התגייס לצבא, נמאס לו, לא רוצה לשרת, אמר אני מסרק אותם שוגע, לקח מקל של מטטה, נעץ בו מסמר, והתחיל לעסוק כל פתק שורה על הרצפה, הוא עושה פניירות בבסיס. קלטו אותו אנשים, הלכו למפקד, אמרו לו, בוא נה, הוא נגנב, הוא השתגע, כל היום הוא עושה פתקים. בא אליו המפקד, אמר לו, תשמע, לך לקבן ותספר לו מה שעשית. אמר לו, מה עשיתי? כלום. לקח אותו לקבן, קבן אומר לו, כן, מה אתה כל היום עושה פתקים? וזה אומר לו, מה פתאום, לא עושה כלום, מה אתה? אומר לי, מה יש לך בכיס? מכניס לו את הידיים לכיס, מלא פתקים, מלא ניירות. אומר לו, טוב, טוב, בוא נשחרר אותך, רשם לו, טק, טק, מה השם, פרופיל, 21, יאללה, לך הביתה. הוא לקח את הפתק עם הפרופיל 21, אומר לו, אופ, את הפתק הזה חיפשתי. נחמד. אה, זה ענק, אבל הזמן. זה בדיוק מותים עכשיו לזה שרוצים לגייס את החרדים, או לבין את המשיטות. אז ככה, שיסבלו אותנו. אני הייתי בלבנון, בצבא, ושלא ידברו על החרדים. כל החרדים, מי שהיה בצבא ומי שלא היה בצבא, הוא לוחם השם, וזהו, שיעזבו אותנו בשקט. איי, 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 איי. אז מה, מה לך... זה משהו על פולניה, אמי. לא, זה לא מצחיק שאתה צחק על הפולנים. זה לא נעים כבר למצב הזה. אז עזוב, זה פולניה גויה, מה? הגויה בסדר, נו? זה פולניה גויה, קמה על הבוקר, אומרת לבעלה, ינקלה, תעשה לי נס, אני כבר אעשה לך שחור היום, אל תדאג. איי, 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 תגיד לי. איי, הלוואי ואיי, זה פינה ככה, ביחד באולפן, אז היית רואה איזה חומר יש לי במוח רק. לא, שלוף לנו חומרים מהמוח שלך. יפה, בקיצור, שמעת על הקורדי שרצה למכור את האוטו שלו? לא. איזה קורדי רצה למכור את האוטו, פרסם הודעה, בא לחבר שלו, אומר לו, תשמע, כבר חודש, לא קונים, לא מתקשרים, כלום. אומר לו, מה כתבת בהודעה? אומר לו, הלאה, סוברו, מודל 88, יד שלישית, מצב מכני לא כל כך, צבע שלישי, זה. אומר לו, ככה כותבים הודעה. תכתב, יד ראשונה, מודל 88, צבע אורגינל, מצב מכני מעולה, תוספות, עניינים וזה, תראה איך אתה מעיד את האוטו ככה בשניות. הוא שלח מודעה לעיתון, אחרי שבועיים החבר שלו פוגש, אתה אומר לו, נו, מחר אתה אומר לו, מי מוכר אותו כזה, מה קרה לך? איי, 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 איזה בדיחות יש לך, חבל על הזמן. טוב, אז אני רוצה לברך אתכם, עמי. נו, תעשה מי שברך. לא מי שברך, שאיש המדולאים מברך מעטה והדולאים, הוא יברך אותך ואת כל המאזינים, באמת אתה עושה הרבה שמח, אני מקשיב לך כמעט כל יום, בלי נדר. ברוך השם. לא בשביל להתחנף, כי קט חנפים לא מקבל את פני שכינה.
אני כמעט כל יום שומע אותך, בלי נדר. אשריכם, ישראל. האמת שגם אני שומע את עצמי, זה משהו אחר. אבל החידוש, אתה רוצה חידוש, אז אמיר לא שומע את עצמו באוטו שלו. באמת? באמת, אף פעם לא, אני לא אוהב את זה. מה, לא שומע את השירים של עצמך? מה אתה, אני אשבור לי את הכלים אז אמיר הזה, איזה שירים יש לו. אחלה שירים, אחלה שירים. אתה יודע שבדיסק האחרון ביקשו כמה וכמה אנשים, כמה, שים לי את השיר מספר 5. שים לי את השיר מספר 5. שים להם שיר מספר 5, תראה איזה שיר גאולתי עמי, אני לא סתם אומר את זה. זהו, עוד לא הוריד אותו פה למחשב, זה הבעיה הקונקרטית העכשווית עכשיו, אתה מבין? בסדר, אז בעזרת השם, שיצא לך תשים, תראה הרבה נשמות מאמריקה, מגרמניה, מתקשרים אליי, אתה לא יודע מה השיר הזה עשה לנו, אתה לא יודע מה השיר הזה עשה לנו. באמת? דבר על אין יוש בעולם כלל. האמת שלא. אתה יודע, זה חידוש יפה? כן. אין שום יאוש בעולם כלל. מי אמר את זה? רבי נחמן, נכון? נכון. אז קח את המילה, אין שום יאוש בעולם, ראשי תיבות, אשיב, נכון? אמר השם, מבשן אשיב, אשיב ממצולות ים. מכיר את הפסוק הזה בתהילים? כן. יפה, אז אומר, אמר השם, מבשן, מה זה מבשן? ראשי תיבות, נחמן בן שמחה. יפה. מבשן אשיב, הוא אמר את אין שום יאוש בעולם, ראשי תיבות. אז צריך להודות לקדוש ברוך הוא מהנשמה, אתה אומר. כן, השתבח שמולה, לשם ישמור אתכם, שיהיה לכם שפע ברוכה והצלוחה, מדגנצה דמשפוחה. אומיין, אומיין. תשמע, היום זה יום הנכבה, אז יהיה הפרלך נכבה. הם יוחק אותם כבר, נמאס לנו מהם, אין להם שום זכות פה בארץ. לא, תשמע, הם עושים שיפודים על האש וזה, אולי נעשה את זה גם אנחנו, נשחד איזה כבש. אנחנו עושים כל הזמן על האש, זה בסדר. אפרי לך נקבה. יש, יסרפו עם האש שלהם גם. השם יעזור, רק המחבלים. תודה רבה לך. כל הישועות, כל הברכות. אמן וחל אמור, תשאר כוח ענק. אמן.